הדלת תיסוב על צירה ועצל על מיטתו. משלי קרא, הדלת תיסוב על צירה ועצל על מיטתו. אומר אבן עזרא, הדלת תיסוב על צירה ויסגר ויפתחה, וכן עצל יסוב על מיטתו מצד לצד. כמו שדלת תהיה על הציר והיא לא זזה, אז גם העצל הוא כל פעם מחליף תנוחה ונשאר במיטה. פירוש אחר, הדלת תיסוב על שיפתחו הדלתות לצאת איש ואיש למלאכתו, ועדיין העצל על מיטתו. זאת אומרת, העצלות זה לא רק שהוא נשאר במיטה ולא עושה שום דבר, הוא גם יש פה משהו שהוא אנטי חברתי, אנטי סוציאלי. כולם הולכים לעבודה והוא עדיין במיטה. במשלי שלמה המלך עסק הרבה מאוד בעניין העצלות, ובעצם צריך להתבונן, יש הרבה מאוד גורמים וצדדים שמשפיעים על העצלות הזאת. הצד הראשון זה באמת הצד הגופני, הצד הפיזי. אומר המסילת ישרים, חיזוק גדול צריך האדם להתחזק ולהתגבר בזריזות לעשות המצוות, בהשליחו מעליו כובד העצלה מעכבת על ידו, ותראה שהמלאכים השתבחו במידה הטובה הזאת, שנאמר בהם גיבורי כוח עושה דברו לשמוע בכל דברו, ואומר וחיות רצו ושוב כמראה הבזה. והנה אדם הוא אדם ולא מלאך, על כן אי אפשר לו שיגיע לגבורתו של המלאך. אנחנו בני אדם, אנחנו בני אדם, ולכן אנחנו קשה לנו, יש לנו עצלות. זה לא רק בן אדם, זה גם מול חיות זה ככה. זאת אומרת, חיות בסופו של דבר, יש חיות יותר פעילות ופחות פעילות, אבל חיות דואגות לעצמם, החיות אחראיות לעצמם, ואנחנו הרבה פעמים מתעצלים ומזניחים את האחריות שמוטלת עלינו. זה חלק מהמידות של הנפש הבהמית שבנו. וזה מדרגה מלאכית, אומר זה. זאת אומרת, אם קשה לנו לקום בבוקר, גם לי קשה לפעמים לקום בבוקר, אז אני מבין שאני בן אדם ולא מלאך, אבל אני שואף להיות מלאך. בן אדם שהוא מתנהג כמו מלאך זה הרבה יותר משמעותי מאשר מלאך שהוא ככה נראה. כן, זה בו. המהר"ל בנתיב הזריזות מחדד את זה יותר. הוא אומר שהזריזות במצווה, על ידי זה המצווה היא אלוהית לגמרי. ולא כן כאשר האדם עושה המצווה בעצלה, שהעצלה הוא מן הגוף ואין המצווה אלוהית. כלומר, האדם לפעמים עושה מצווה, אבל הוא עושה אותה בעצלות. אז זה לא מתאים. מצווה אלוהית, זה אומר לא רק שעצם המצווה היא אלוהית, שאני עושה את רצון השם, הקדוש ברוך הוא ציווה אותי לעשות ואני עושה, אלא שאני אעשה אותה בצורה אלוהית, בצורה על אנושית. כלומר, לא רק המשימה, האתגר, אלא גם איך אני עושה אותה. חשוב איך אני עושה את זה. בהרבה דברים, הרבה תחומים, בעולם הזה, העיקר זה היעד. איך הגעת ליעד? זה לא משנה, העיקר שהגעת ליעד. אבל, בתיקון המידות, בעבודת השם, שאלה היא לא רק היעד, אלא אנחנו רוצים, זה לא רק היעד שתעשה את המצווה. ביידיש, קוראים לזה יצא זין. כלומר, להיות יוצא. יצאתי ידי חובה, זה מה שעשיתי. אני צריך לעשות, או בסגנון אחר, רב ליכטנשטיין זצ"ל אמר שאנחנו רוצים להיות, האדם לא רוצה להתפלל, הוא רוצה להיות מפולל. כלומר, כבר להיות אחרי זה. זה לא, זה עוד פעם, זה הצד הגופני. אני מתעצל, לפעמים אני מתעצל, וכבר גדל, כבר אני העיקר לעשות בזה. זה לא הזריזות, זאת לעשות בכוח אלוקי. זאת אומרת, אני מעין זריז, אני שמח לקראת זה, אני עושה את זה, באמת מתגבר על על הטבע הגופני שלי, ועושה את זה בצורה משמעותית, בצורה אלוקית. אז זה הצד הראשון שיש בעצלות, שהצד הפיזי, הפשוט, הטבעי. טוב, זה נושא מאוד רחב, כן, אי אפשר לפתוח אותו את כל את כולו, רק אני יכול להגיד, אפשר להגיד דבר אחד, לפחות על הגבי הקימה בבוקר, אפשר להגיד דבר מאוד פשוט.
מי שהולך לישון מאוחר וקם מאוחר, אז בסדר, זה לא אומר בכך שהוא עצל, זה אומר אולי שהוא מסדר את הזמנים, לא כמו שצריך. אבל אם ישנת 7 שעות בלילה, אתה יכול לדעת בבירור שמכאן ואילך זה עצלות גמורה. זה לא 7-8, יותר מ-8 שעות לא צריך לישון בלילה. לפעמים אנחנו קשינו להבחין בעצמנו, אנחנו עייפים, זה מוצדק או לא מוצדק. זה דבר פשוט מאוד, אם 8 שעות ישנת, זה ברור שזה לא מוצדק. זה עצלות, בסדר, זה הגיוני שאתה עצל. בוא, תהיה מלאך, תתגבר. אבל זה ברמה הטכנית, המעשית. יש, נעלה עוד קומה. מרדכי אומר לאסתר, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. מה הוויכוח מרדכי לאסתר? אסתר אומרת לו, מרדכי אומר לה שתלך ותגיד למלך, לבוא למלך ולהתחנן מלפניו על המה. אומרת אסתר, מה פתאום? אז אומרת, כל עבדי המלך והמדינות המלך יודעים, כל איש ואישה, 31 דתו למיד, מה אתה רוצה? מה עומד מאחורי מה שאסתר אומרת? עכשיו אתה צריך לזכור את הרקע של המגילה. באיזה חודש הכל מתרחש? בחודש ניסן. כל הסיפור עכשיו, מה שמרדכי זועק זעקה גדולה אמרה וכל זה, זה בחודש ניסן. אמן מפיל גורלות בחודש ניסן. מתי הגזרה אמורה לצאת אל הפועל? בחודש אדר, שנה הבאה. אז אסתר אומרת לו, מה אתה לחוץ? למה אתה כל כך, זה בסדר, אמר, המלך לא קרא לי ועכשיו זה סגזה. תחכה שהמלך יקרא, אני מבטיחה לך, ברגע הראשון שאני בארמון, שאני אדבר עם המלך על הכל, אל תדאג. אומר לה מרדכי, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? כלומר, שנה הבאה, את אומרת שנה זה, אבל מי יודע אם עד לעת הזאת, אם תגיעי, הגעת למלכות, כלומר, אומר רש"י, אם תגיעי לגדולה שאת באה עכשיו, זה לא בטוח. העתיד לא בטוח, את כל כך בטוחה שיהיה בסדר, מי אמר? זאת אומרת, יש לפעמים זה לא עניין של עצלות. אי אפשר להגיד שאסתר התעצלה. אלא השאלה היא כמה לעשות אותם, כמה לעשות ומה כמה מה המשימה שלך עכשיו. וזו שאלה גדולה מאוד. גם פה יש לנו שני חלקים. נתחיל בחלק הראשון, פרשת שבוע. הפרשה שלנו מתחילה במצוות תרומת הדשן. מה זה תרומת הדשן? העבודה הראשונה בבית המקדש. דבר ראשון מה שעושים, עולים למזבח, לוקחים חלק מהאפר שעל המזבח ומפנים אותו, שמים אותו בצד ושמו אצל המזבח. אומרת הגמרא הגמרא במסכת יומא מדברת שהיה פייס, היו עושים מגרלות, אבל לתרומת הדשן לא היה מריבות על תרומת הדשן. לא הרבה אנשים רצו לקום כל כך מוקדם בשמורת. יש ביטוי מאוד יפה בגמרא. הגמרא אומרת, שני מיגנה ממייקה. שונה ללכת לישון מלקום. אומר רש"י, נוח לו לאדם לנדד שינה מעיניו, מללך לישן עד סוף הלילה, מלהיות עומד במיטתו בהשכמה. טוב, זה דבר פשוט, לא צריכים את רש"י, אבל זה נחמד שגם רש"י, שגם הגמרא אומרת את זה. הרבה יותר קל להישאר ערים בלילה, לעשות משמר, מאשר לקום מוקדם בבוקר. למה? קודם כל יש את העניין הפיזי, כי בכל זאת אתה, אחרי שאתה עושה משהו, נוח לך להמשיך אותו מאשר לשנות. אבל יש פה עניין, קצת עניין יותר, אני חושב, זה לא רק עניין הפיזי, יש פה עוד עניין. אחד המאמצים בזריזות, זה לא רק הזריזות הפיזית, אלא גם להיות ממוקדים על המטרה. לדע, מה אני עושה? כשאני נשאר ער, אז אני... נשאר, אני לא צריך, אין לי איזה, לא בהכרח חייבת להיות מטרה מה אני עושה עכשיו. אני נשאר, עושה מה שזה, מדבר, קורא, מה שאני עושה. כשאני, אבל לקום זה אי אפשר, בשביל לקום אני חייב לדע, אני לא קם סתם, אני לא קם למורח את הזמן. אם אני קם זה מטרה, אני ממוקד על המטרה. וזה פן, זה בעצם הפן השני של הזריזות. אם קודם דיברנו על ההתגברות על המחסומים הפיזיים, הצד השני של הזריזות זה להיות ממוקד על המטרה. זאת אומרת, להחליט מה אני עושה. וזה גם דורש מאמץ, מאמץ מנטלי. להחליט שאני מפסיק למרח. יש, נדמה לי שזה בשם הנציב אומרים ועוד ועוד מפורסם, עד מתי עצל תשכב, אומר שלמה המלך. אז הנציב אמר, זה ככה, עד מתי עצל.
תשכב. כלומר, אתה מתעצל ללכת לישון, אתה עושה הרבה דברים וזה, כי ללכת לישון אתה צריך להיות עכשיו ממוקד מטרה, אני עכשיו צריך לזה. זה יותר נוח להתעצל ולהמשיך עם, עם השגרה, עם שגרת היום. לא, צריך ללכת לשכב. זה פן אחד, להיות ממוקדים מטרה. זה כמו שאמרנו אצל אסתר, זה הזריזות שאתה ממוקד מטרה. מצד שני, וזה החלק השני, זה באמת לא צריך לאדם להגדיר לעצמו מה המטרות שלו. יש דבר ידוע, מה ההבדל בין פזיז ובין זריז? מה ההבדל? פזיז הוא לא חושב, הוא פועל מבלי לחשוב. זריז חשב הרבה, ואחרי שהוא חשב, אז מה שהוא עושה, הוא עושה בזריזות. זאת אומרת, יש אומנות מאוד גדולה לדעת את הדזמון, מתי נכון לעשות את הדבר הזה. זאת אומרת, זה לא שאם נחזור לאסתר, זה יש בעיניים אולי מחלוקת לגיטימית, מתי זה נכון לעשות. וזה שאלה, מתי נכון, יש לי כל מיני, יש, באופן כללי ניקח, בשגרת החיים שלנו, אנחנו שירות הצבאי, זה חלק מהמצוות שלנו, ואנחנו כמו כל מצווה צריכים להיות זריזים, אבל השאלה מה התזמון? זאת אומרת, האם מיד אחרי התיכון, האם אחרי שנה ישיבה, אחרי שנתיים, אחרי 10 שנים, אני זריז, זה שאני לא הולך לצבא זה לא אמור להיות בגלל שאני מתעצל מלהיות בצבא. אלא שאני צריך לדעת מה התזמון. אחרי שאני עושה את התזמון, אני צריך באמת להיות, ללכת לזה בזריזות, ללכת לזה בשמחה. אז יש פה בעצם את שני הצדדים. צריך להיות ממוקדי מטרה, ואחרי זה, לדעת את האיזון. מצד אחד, לדעת מה הזמן המתאים, מצד שני, לא להתמהמה. זה מה שאומר מרדכי, מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. יש, המסילת ישרים מזכיר, יש הרבה עיכובים מכאן ועד גיחון, ביחס לשלחת רע שלמה המלך, שהרבה פעמים הדחייה, מה שאתה יכול לעשות, תעשה. אם אין לך סיבה טובה מוגדרת, למה אתה לא עושה את זה עכשיו? כן, מאמר הפתגם, מה לעשות? לעשות, אל תדחה דברים, אל תעשה. מה שאתה יכול לעשות, תעשה. זה הפן השני של הזריזות. פסוק לפני הדלת יסוב על צירה ועצל על מיטתו, שלמה המלך אומר, אמר עצל שחל בדרך, ארי בין הרחובות. בין המקומות הכי מתוקים. כן, העצל אומר, למה אתה לא יוצא החוצה? מה זאת אומרת? יש אריה מסתובב ברחוב. אומר המסילת ישרים, עוד ממפסידי הזריזות הוא רוב הפחד וגודל המורה מן הזמן ותולדות ותולדותיו. כי פעם יירה מהקור או מהחום, ופעם מהפגעים, ופעם מן החולאים, ופעם מן הרוח, וכן כל כיוצא בזה. הוא העניין שאמר שלמה עליו השלום, אמר עצל שחל בדרך, ארי בין הרחובות. והוא מעריך הרבה, הרמח"ל מעריך הרבה בעניין הזה, והוא מסיים. הלמדת שאין היראה שגורמת שיתעצל, אלא עצלה גורמת לו שיתיירה, וכל הדברים האלה הניסיון היומי יעיד עליהם. זאת אומרת, יש עוד פן בעצלות, וזה... לא, אם דיברנו קודם על העצלות הפיזית ועל העצלות המנטלית, יש עוד דבר, יש חששות, יש התמודדות עם חששות. והשאלה עכשיו, מה אני עושה? אתה שואל אותי, למה אני לא מתעצל? אני פשוט זהיר, אני זהיר. כן. אז קודם כל, הרמח"ל אומר, צריך לשים לב. השאלה היא, האם באמת אתה זהיר או אתה עצלן? כן? אין היראה שגורמת שאין היראה גורמת שיתעצל, אלא עצלה גורמת לא שיתיירה. זה לא שבגלל שאתה באמת מפחד, זאת הבעיה, אלא אתה מתעצל ומחפש תירוץ. מפליא אותי. יש אנשים, אתה אומר להם, לנסוע יהודה ושומרון, כל מיני יישובים, אומרים מה פתאום, סכנת נפשות, ואתה לא דואג, מתחבלים וכו'. חודש אחרי זה הם הולכים לטרק בהודו או בדרום אמריקה למקומות הרבה יותר מסוכנים. מה קרה? חשבתי שאתה נזהר, שומר על עצמך. איך אתה מגיע למקומות כאלה? טוב, אז אין ההצלה גורמת לו שיתיירה, אלא אין העירה גורמת שיתעצל, אלא ההצלה גורמת לו שיתיירה. אם הדבר הוא לא חשוב בעיניך,
אם הדבר הוא לא משמעותי בעיניך, אז ממילא אתה חלק מהצוד, אז אתה גם מביא לנו תירוצים. אבל זה לא באמת. זה לא באמת. אם אתה באמת שומר על החיים, אני רוצה לראות לך שומר על העיר. אני מבין, בסדר, יש... אני מבין, יכול להיות חשש, אבל קודם כל שהחשש הזה יהיה, יבוא באמת בתוך עצמך. וכאן אנחנו יכולים להתקדם לעוד שלב. גם פה, כמו שדיברנו קודם, לדעת מה לעשות, לפעמים זה מוצדק, גם פה לפעמים יש חששות שהם באמת מוצדקים. אדם חושב שאני לא יכול להגיד על כן, אני לא יודע, אינים מסוכנים, אז, אבל נגיד, אדם הוא רוצה לעשות איזה מפעל חסד. כן? אז הוא דואג, אומר בצדק, אני אתחיל איזה ארגון חסד, אני לא יודע, אולי אני לא אצליח, אני פול, אני זה, יש כל מיני חששות. לפעמים החששות הם מוצדקים. בזמנו, הרבי מלובביץ' ששלח אלפי שלוחים לחוץ לארץ, אז היו חששות מוצדקים. אתה שולח שליח לאיזשהו מקום, אומר לו להתחיל להפיץ שם יהדות, אין שם לא בית ספר יהודי, לא אוכל כשר, לא מקווה, אין שם כלום. כלום, כלום, כלום. יש שם רק יהודים, אבל חוץ מזה אין כלום. יש המון חששות מוצדקים. בכל זאת, חלק ממצוות הזריזות, חלק ממידת הזריזות, זה אומר להתגבר על החששות האלה. ככל שהדבר יותר חשוב בעיניך, ממילא אתה גם מתגבר על החששות. אתה מוכן לקחת סיכונים. כמו בכל דבר בחיים, ככל שהדבר הוא חשוב בעיניך, אתה מוכן לקחת סיכונים. אנחנו רואים בכל יום, מעשים שבכל יום, אנשים לוקחים סיכונים כלכליים, אדם פותח עסק, אתה אומר לו, מה יהיה, אולי תפשוט רגל, אומר, מה פתאום, חום הזה, מה זאת אומרת, זה ככה, כן, זה חלק מהעסקים. אם ככה זה בענייני החול, אחת כמה וכמה בענייני הקודש, אז לוקחים סיכון. אתה נמצא בצבא, רואה הזדמנות להציע למישהו להניח תפילין. אתה דואג, אתה תציע לו, ואתה אולי הוא יבש אותך, אולי זה, איך הוא יסתכל אליך, איך זה, יש לך סיכון. אז אתה יכול אשר להגיד, טוב, זה לא זה וזה, ולמצוא את הרוצים, ולהגיד זה, שלא ישנדתיים, ושלא זה, ומה יגידו, יש אלף ואחת כזה ככה, רשימה שלמה של חששות, שהם אולי מוצדקים, אבל ככל שדבר יותר חשוב בעיניך, אם קירוב רחוקים, זה משימה, המשימה שלך, כן, הרב מזכיר באורות התשובה שהצדיקים רודפים אחרי זה, מביא את הזוהר, שצדיקים רודפים להחזיר אנשים בתשובה, כמו שאדם רודף אחרי החיים. אם אתה מרגיש שזה החיים שלך, שעוד יהודי יניח תפילין, אז ממנה החששות מתגמדים. קשה לתת פה גדרים מדויקים, עוד פעם, אני לא חייבים, לא תמיד חייבים לדפוק את הראש בקיר במרכאות, אבל אפשר להגיד אולי איזה יסוד. השאלה היא, צריך לראות את עצמך באופן כללי. האם החששות משתקים אותך או מיישרים אותך? זאת אומרת, אתה אדם זהיר, בסדר. אבל אמר על חובת הלבבות, מן הזהירות שלא לזהר יותר מדי. האם אתה כל הזמן זהיר? כל דבר, רק כל יוזמה של קודש, אתה עם חששות. כל רעיון טוב שמציעים לך, יש לך מצאת תירוץ אחר למה לא לעשות. אז סימן שזה לא מידת הזריזות. מידת הזאת אומרת שאני בסופו של דבר מעוניין. יש דברים שאני אומר, תשמע, זה פרויקט באמת נראה לי רחוק ממני ובלתי אפשרי, אני לא חייב לזה. אבל אני בשר בסופו של דבר, אני לזה, אני מעוניין, אני בעניין. כן? להגיד מה לא לעשות, זה תמיד הכי קל. זה העצלה שגורמת שיתיירה. צריך תגיד מה כן לעשות. מישהו בא ואמר לך, בוא, יש לי רעיון, בוא נחזק את הסניף, בוא נארגן איזה זה. עכשיו יש לך תירוצים שלמים, למה אי אפשר לארגן שיעור תורה בסניף? זה לא, אנשים לא ירצו ולא יבואו ויהיה בעיה עם זה, והוא יעלה והקומונר לא תסכים וזה, אז עזוב אותך. בוא תגיד מה כן, זה צריך לחזק את הסניף, בוא תגיד מה אתה מציע, אין בעיה, שום דבר, כל רעיון אתה, זה סימן שהצלה גורמת שיתיירה. לא, מידת הזריזות, יש פה ערך חשוב מאוד, חיזוק התורה, בוא תגיד אתה מה לעשות, עד רבה. יש לך רעיון, כן, זה הנושא השלישי. הסברנו עד עכשיו שלושה נושאים, הנושא הראשון דיברנו על ההתגברות על העקבות הפיזיות, הדבר השני, להיות ממוקדים מטרה, להחליט מה עושים. והדבר השלישי זה, להתמודד עם החששות. אני רוצה לעמוד על עוד נושא רביעי ואחרון, וזה מה שהמסילת ישרים אומר, שהזריזות יש בשני חלקים, חלק אחד לפני המצווה, וחלק שני אחרי שהתחלת את המצווה, לסיים. וזה... במובן זה גם זה במובן מסוים אפילו יותר קשה מהראשון. זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו מתחילים משהו
אנחנו התחלנו איזה יוזמה, אבל יש קשיים בהתחלה, או יש קשיים בהמשך. ואז מאוד קל לנו להישבר. בגלל שבהתחלה, אמנם יש עצלות, אבל יש גם, יש יתרונות בהתחלה. התחלה יש התלהבות, יש כזה רוח חדשה, ואתה מתחיל פרויקטים. אבל המשיך את הפרויקטים, כבר אין לך התלהבות, כבר אתה קצת ירדת מזה, כבר דברים אחרים מעניינים אותך, ואתה עכשיו השאלה היא איך אתה ממשיך ומסיים את הממשיך במצווה הזו. כן? באופן עקרוני זה קשה להתמיד. כן, אומרים רגילים להגיד מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. אז אומרים שזה שני שלבים, יש לעלות להר, אבל יש גם לקום, שאתה לא רק עלית וירדת, אלא לעלות ולהישאר להישאר עומד. ולהישאר עומד זה אתגר לא פחות לא פחות גדול מעצם ההתחלה, כי זה לעמוד נגד ההפרעות, וזה גם ההתמדה, ויש משהו בשגרה שמאוד שוחק. הרבה פעמים אנחנו, יש לנו הרבה יוזמות להתחיל דברים חדשים, כן? הרבה פעמים אנחנו מתחילים 8 מסכתות אחת אחרי השנייה, ואף פעם לא מתקדים מעל זה, כל מסכת. טוב, לפעמים זה מתבקש, לפעמים זה זה, אבל באופן עקרוני צריך גם לסלוח משברים להמשיך הלאה. ולפעמים אנחנו נשארים עם חורים, יש לנו קביעויות, למדנו רמב״ם, ויש לנו 10 פרקים שלא למדנו, אבל עכשיו להשלים אותם, וזה כאילו לא קשור לשום דבר, וצריך את העוז הזה, את הזריזות הזאת לסיים, לבאמת, לקחנו משהו על עצמנו, בואו נסיים. זה נכון בפרט, וזה גם נכון בכלל. אנחנו עסקנו בענייני מחיית המלאק, עסקנו בזה בשבת זכור. כן. יש עניין ידוע בשם רב חיים מבריסק שאמר שכל מי שעומד על ישראל הוא בבחינת המלאק. אנחנו כבר 2000 שנה עומדים עלינו לחלוטנו. ויש לנו את המצווה הזאת של מחיית המלאק, זאת אומרת להילחם, להיאבק, לשרוד. לא לתת לאויבים למחות את שם ישראל חס ושלום. ואחרי 2000 שנה אנחנו הגענו לארץ, זכינו להגיע לארץ, דור הגאולה, לבנות אותה. אבל עדיין יש, אבל קשה, אנחנו עדיין המלאק בכל מיני צורות ולבושים, כל מיני שמות, אבל המלאק עדיין עומד, הוא עדיין מזנב בנו. לא מזנב את הנכשלים, הוא מזנב את הטובים שבנו. וזה קשה, קשה מאוד, זה הרבה פעמים שובר. זה שובר שיש אבדות, שיש שכול, זה מאוד מאוד שובר. וכמו מידת הזריזות בפרט, גם צריך את מידת הזריזות בכלל. זאת אומרת, אנחנו עכשיו, ברוך השם, כבר קרובים לסוף. קרובים לסיום של המצווה הגדולה הזאת של כיבוש ארץ ישראל. אנחנו בהתחלה את הגאולה, אנחנו כבר אחרי 2000 שנות גלות פה בארץ בונים. אז ויש ולפעמים דווקא לקראת הסוף נשברים, כי אתה כבר אחרי 2000 שנה ואחרי שואה נוראה ואחרי זה ואחרי פיגועים וזה, יש משהו ששובר אותך דווקא לקראת הסוף. באתגר שלנו בשנים האחרונות, בדור האחרון, זה להשלים את המצווה. לא להישבר מזה, לא ליפול מזה, לדעת שזה חלק מהקשיים שיש במצווה, כמו שיש קשיים פרטיים, יש גם קשיים כלליים, וזה כואב מאוד, כל יהודי שנרצח לקדוש השם, זה כואב, במיוחד מכירים אותו, במיוחד זה מאוד כואב, אבל אסור שזה ירפה את ידינו מהזריזות במצווה הזאת. זה זריזות כללית. הזוהר אומר על משה רבנו שנלחם, משה אמר ליהושע לצאת לכם במלאק, ומשה, אהרון וחור עלו לראש הגבעה. אומר הזוהר, המלאק, יהושע נלחם עם המלאק למטה, ומשה רבנו נלחם עם המלאק למעלה. יש לנו המלחמה שלנו במלאק, במלאקיות, בבניין, המצווה של בניין הארץ היא בשתי רמות, בשני רבדים. יש רובד של יהושע בן נון, של היציאה למלחמה, של לאחוז חרב, ויחלוש יהושע את המלאק ואת עמו לפי חרב, כפשוטו, חרב כפשוטו. ויש
ויש רובד של משה, שזה המלחמה הרעיונית עם המלאק, המלחמה הערכית, האידיאולוגית, כן? כוח התורה של משה רבנו, שגם הוא, שהוא העוצמה הרוחנית שנלחמת במלאק. העוצמה הגשמית נזקקת לעוצמה הרוחנית, והעוצמה הרוחנית נזקקת לעוצמה הגשמית. ברוך השם, יצאו, זכינו שהגיע הזמן, זמן המצווה להרבה מבחורי הישיבה, ויש כאלה שעדיין זמן המצווה לא הגיע אליהם, כל מיני סיבות, או שהם כבר קיימו את עיקר המצווה, ועכשיו את המצוות של עזרת ישראל מיד שר במישור הגשמי, של לצאת וילחם במלאק, ועכשיו מוטל עלינו להיות זריזים במצווה הזו, במצווה של משה רבנו, בכוח התורה של משה רבנו. ואנחנו מאמינים ויודעים שכוח התורה של משה רבנו מנצח את המלאק, מוציא לפועל את נצח ישראל, בונה את מדינת ישראל ביחד עם הכוחות הלוחמים. וזה אסור לנו להישבר ואסור לנו להיחלש. ויש הרבה קשיים. קשיים כמובן הם לא רק מבחוץ, יש גם קשיים וביטויים מבפנים. אבל מידת הזריזות היא לסיים את המצווה, למלא את המצווה, להיות המצווה שדורות, הדורות דיברו עליה, אפילו לא זכו לממש אותה בפועל, אנחנו שזוכים ליישב את ארץ ישראל, למלא אותה בעם ישראל, למלא אותה בתורה, בחיבור לשם, אנחנו זוכים להיות בדור שככה ממש נושא בעול של המצווה הזאת, זה המשימה שלנו, למלא אותה, לסיים אותה בעזרת השם, עד שנזכה לביאת גואל צדק במהרה בימינו.